כשאדם עוזר למישהו אחר, זה השמחה הגדולה ביותר שיש. ומי שמסתכל, באמת, רוב המקומות שבהם מוזכרת המילה שמחה בתורה זה בספר דברים, וברוב המקומות זה בהקשר לבית המקדש ובהקשר לנתינה. ברוב המקרים זה ככה. למדך גם שזה, אין שורש, מעיין השמחה העולמי, זה בית קודשי הקודשים. כתוב שיש שם מעיין יוצא מקודש הקודשים. אז זה לא רק מעיין של מים, זה מעיין השמחה העולמי. ירושלים היא מסוס כל הארץ. כשתהיה גאולה כתוב, לא רק עם ישראל ישמח, כל הארץ, גם השמיים ישמחו, ישמחו השמיים, תגל לארץ. ירם הים לאור, יעלו שדה, אז ירננו עצי היער. זאת אומרת, כשאתה אומר ירושלים היא מסוס כל הארץ, פירושו של דבר שהיא אמורה להביא אור ושמחה לכל העולם. זו המטרה. אנחנו בחגים שמחים, כי אם אדם עסוק בשמחה של מצווה, אז הוא יכול לשמח אחרים. פסח במיוחד, זה החג שהוא לא רק מלמד שמחה. אנחנו חג חרותנו. אבל באמת, בשעה שיצאו ישראל למצרים, לא רק עם ישראל יצא לחירות. שהרב ציונה זכרונו לברכה, היה לו מפה על השולחן, כתוב עליה, יציאת מצרים, תישאר לעד האביב של העולם כולו. כל העמים שאי פעם דיברו על חירות, שאבו כוח מיציאת מצרים. כל העמים שהם, וזה לא פלא, עד היום לראות את זה, שכל העמים המשעבדים, כמה שהאומה יותר משעבדת, יותר שונאת ישראל. כמה שהיא פחות, פחות שונאת ישראל. ודוגמה, רוסיה. רוסיה זה מדינה שהיא, כשהייתה משעבדת, לא אותנו, את כל המאות מיליונים שהיו בתחומה, הייתה אנטישמית, שונאת ישראל. ככל שהם התנתקו יותר מהשעבוד הזה, נהיו יותר ויותר אוהבי ישראל. אותו דבר, כל הגרורות שלה, אותו דבר. הנה רוסין, ככל שהייתה יותר משעבדת, יותר הייתה נגדנו ובעד הערבים. ביום שישתחרר מעט השיעבוד שם, לא לגמרי, ככל שיותר משתחררים, יותר אוהבי ישראל. למה? כי זה הבשורה שלנו. זה הבשורה לעולם כולו. בשורה. זה לא רק לנו. לא לחינם, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, שגם המצרים ידעו כי אני השם. לא רק שאתם תדעו כי אני השם, שהמצרים ידעו כי אני השם. אנחנו אומרים כל פעם משירת הים, אז נרדו אלופי אדום, מלא מואב יוחזה מורג, נמוג. כולם מזדעזעים, לא כולם כמו יתרול, באים ומתגיירים, אבל כולם עוברים איזה תהליך. יציאת מצרים זה תיקון, תיקון גדול לעולם כולו. אנחנו, דרכנו זה מגיע, אבל באמת זה תיקון לעולם כולו. אנחנו שמחים ביום הזה, שמחים. שהשם בחר בנו מכל העמים, ודרכנו הוא מביא ברכה למי שצריך להביא ברכה. נברכו בך כל משפחות האדמה, שדרכנו באה השמחה, שדרכנו מביא את האמונה, שמביא ברכה לכולם. יהיה רצון שבאמת נזכה להיות למלא את התפקיד שלנו כדבעי, כמו שצריך. חזק וברוך הרב. ברוכים תהיו, השם ישמור אתכם. בבקשה לברך, אפשר לברך. כל הוגע זה שיעור. כן. לא? פיסה קשה וסמיה. מאה אחוז. טוב, תן לגבו. מה? איך בדירה? עוזי, עוד איזה שיעור. אחרי, תמיד באחר בהצלחה. בבקשה. בבקשה. יש לך ברכה בהצלחה. מלך חי וקיים פרעה וחילו וכל עמו יבוא ירע בתוך הים ופרעה וחילו וכל עמו
ya oya beto khaya vayo יש איזה סיפור, סיפור שלא מספרים אותו כולם, אבל זה סיפור להבין מה זה עין טובה ודיבור טוב. כולנו מכירים את הסיפור של זכריה באומל, שזכה לבוא לקבר ישראל. אז בהלוויה שלו, אז אחותו אמרה תודה לנתניהו שלא יחמיץ את השעה. שאלו את החברים שלו, מה הכוונה, מה התכוונת? זה סיפרה, אומרת, משך שנים, היה לנו במשפחה הקפדה. הקפדה לראש הממשלה, למה הוא לא דואג שהעצמות של באומל, שהם מקום דמו, יחזרו לקבר ישראל. ואז אומרת, יום אחד באנו במשפחה ואמרנו, למה נדבר עליו רע? בוא נדבר עליו טוב. בטח יש לו הרבה טרחה בין מדינות, אז זה בדרך כלל זה מסע ומתן, כך ותן, זה לא סחבקים. ואם כבר מבקשים איזו טובה מאיזו מדינה, אז בטח יש דברים יותר חשובים מאשר הדבר הזה. והם החליטו, במקום לדבר שלילה, לדבר חיוב. והנה, עובר כמה זמן, ראש הממשלה קורא למשפחה, אומר להם, תראו לכם, מצאנו את העצמות של זכריה, נביא אותו. ואז האחות מספרת לו לראש הממשלה, אומר, אני רוצה לספר לך סיפור. כך וכך היה אצלנו המשפחה. החלטנו, במקום לבוא אליך בטרוניות, ללמד עליך זכות. אז הוא התחיל לרעוד כולו, ורואה, אחות מספרת, שהיא ראתה שעובר עליו משהו. אומרת לו, מה העניין? אבל אני אספר לך. כמו שסיפרת, כך אבי. יום אחד עשינו טובה גדולה לברית המועצות. עשינו טובה גדולה לברית המועצות. טובה עצומה. שזה הצילו אותם איזה פיגוע גדול. וידענו שיבוא יום תשלום. וישבנו כל הצוות הבכיר, ושאלנו את עצמנו, כשיבוא הרגע, מה נבקש? עשינו רשימה של 50 דברים שחשובים לנו ברמה אסטרטגית. העצמות של זכריה לא היו שם. וצמצמנו את זה ל-20, ל-10. ובסוף רשמנו את השלוש הכי חשובות. אמרנו, כשיש עת רצון, נדרוש אותם, כי זה... הוא אומר, וככה, והיינו אצל פוטין, ישבנו, דיברנו וזה. ואז פוטין אומר לנתניהו, שמע, תודה רבה מה שעשיתם לנו, באמת, הצלתם אותנו. יש איזה משהו שאתה רוצה? עכשיו אני יודע, כבר יש לי בראש, מוכן לי בכיס, פתק, שלושה דברים שאנחנו צריכים אותם. ועולה לי בראש באומל. ואני אומר לעצמי, מה אני באומל עכשיו? עכשיו יש לנו דברים אסטרטגיים, חשובים, לאומיים. בראש עולה לי זכריה באומל. אמרתי, כנראה משמיים, אמרתי, זכריה באומל. אמר לי, מי זה זכריה באומל? אמרת לו, חייל שאני רק לפני 35 שנה. אבל לפני 35 שנה, מה אכפת לך? אומר, לעם שלנו זה אכפת. מה? 35 שנה אכפת לכם? מחייל שנהרג? ורק המקום קבורתו? אומר, כן, ככה אנחנו. אמרו, האם זה חשוב לכם? עליי, אומר פוטין.
ובעולם אומרים שפוטין אומר, עליי. זה עליו. ואני אומר לעצמי, אומר נתניהו, מה אני אעשה עכשיו? שאלו אותי מה פוטין הציע ומה ביקשת. הוא אומר, פוטין אחר כך הוא מסתכל ואומר לי, זה לא בחשבון, יש לך עוד בקשות? הוא כל כך התרגש מהאכפתיות שיש ליהודים אחד לשני, שאמר, זה על החשבוני, זה לא על חשבונכם. זה הסיפור עם זכריה, שזה להבין. באמת, כשאדם מסתכל בעין טובה, מחליט להסתכל בעין טובה, אז זה מהפך את העניינים. זה מהפך. כשאדם ביקורתי וכל פעם עלי טרוניות על פה וטרוניות על שם, זה לא עובד. ברוך הבא, חבר הכנסת, ברוך הבא. נו נו. מסביב, מסביב. בבקשה, בבקשה. עוזי, עוד שיר, עוזי. עוד שיר. אתה בחרתנו מכל העמים. כדי שאני מפריע לא הייתי נכנס. לא, בסדר גמור, לא הפרעת בכלל. אתה יודע שהייתי תלמיד של סבא שלך? למדתי אצלו תורה. הוא לימד אותי תורה, סבא שלך. ואני עד היום זוכר להיות כמו שלימד אותי. גם אתה רוצה להיות כמוהו? שמחה גדול, גדול ועקד. נמדו אותך לשקטר? אסלו. שמחה גדול, גדול ועקד. שעלינו קראת, ואתה בחרתנו. שונות תאהבת אותנו ורצית בנו ורומנתנו מכל השונות וקידשתנו במצוותיך במצוותיך וקרבתנו מלכנו לעבודתך ושמחה ושמחה גדול, גדול והקדוש, עלינו קראת. תכבדו, בבקשה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי העץ. סיפרנו עכשיו על זכריה באומל, עכשיו בחג, על הערבות, על הערבות ועל
ועל האחווה שיש בעם ישראל. אני אספר עוד סיפור. המחותן שלנו, הרב גרינברג מקרם ביבנה, ראש הישיבה, סיפר שהוא למד אותו חברותה. יש 35 שנה. והם למדו מסכת עבודה זרה. ולא הספיקו לגמור את המסכת, ויצאו למלחמה, והוא לא חזר. הוא אומר, לימים, הרב גרינברג היה מקפיד ללכת כל פעם להזכרה אצלו. היה מקפיד ללכת להזכרה של זכריה. להזכרה ליום שבו הוא נעלם, לא נמצאו עקבותיו. ופעם אחת הוא סיפר לאבא שלו את הסיפור הזה, על החברותה, על הלימוד, את זה. הוא אומר, אבא שלו התחיל לבכות. אמר לו, מה קרה? הוא אומר, פירשת לי חלום. הוא אומר, יום אחד יצאו בחלום את הבן, את זכריה, הולך עם הגמרה ביד, הוא אומר לו, אבא, אל תדאג, הגמרה איתי. לא הבנתי מה זה הגמרה איתי. עכשיו שאתה מספר ש... ישבתם יחד ולמדתם וסיימתם את המסכת הזאת, אז הבנתי מה זה שהוא אומר הגמרא איתי, הגמרא שלמדנו יחד. אנחנו נבקש מהשר, עוד לא קיבל את המינוי, אבל עוד מעט יהיה השר. אנחנו מאחלים לך, פה כולם מאחלים לך, והמקום הזה לך ברוכות פה עובדות. מאחלים לך הרבה גבורה, הרבה עוצמה, הרבה הצלחה, הרבה ברכה. אני חייב טובה גדולה למשפחת סמוטריץ'. אני זכיתי ללמוד אצל האבא של חבר הכנסת, רב אבי סמוטריץ'. למדתי אצלו לא רק תורה, תורה, ועד היום אני צריך עצה, שואל ממנו, ראש ישר, עומק. אני ממש מרגיש, כתוב שאדם יש לו, כתוב, למד עם מישהו תורה, אז הוא מרגיש חובה כלפיו, מרגיש כבוד, יראת הרוממות, ככה יש לי כלפיו. אני אמר ש... אז בבקשה. מה יש להגיד? חג שמח. חג שמח, תגיד. חג שמח. אני אמרתי לשמוע את הרב, לא יודע. אנחנו מדברים מספיק. אחד הדברים שיש לגבי יציאת מצרים, תראו שראיתי כתוב באיזה מקום, גם בכל המוסכים של התפילה, אנחנו אומרים בברכה האחרונה של ברכות קריאת שמע, בערבית, אומרים שהקדוש ברוך הוא הציל אותנו מבחינת בנים. הלשון שאנחנו אומרים אותה בתפילה, נקרא לכם אותה עכשיו, ראו בנים את גבורתו, שילחו ועודו לשמו, וגם בהמשך, מלכותך השם מלכנו ראו בניך עליהם. אז בלילה אנחנו קוראים לעם ישראל מבחינת בנים. אם בלילה זה מבחינת בנים, אז ביום צריך להיות יותר גבוה, נכון? כי בגמרא יש מחלוקת, האם הגאולה הייתה בלילה או גאולה הייתה ביום. וזה יש נפקמין על השאלה אם אדם צריך להסמיך גאולה לתפילה או לא. בשחרית אנחנו מקפידים שהברכה האחרונה של קריאת שמע תהיה ממש סמוכה לתפילת 18, כי הגאולה הייתה בפועל, היציאה הייתה ביום. בלילה אנחנו מסמיכים את זה, אבל לא ממש, יש קדיש, יש ברכה שביעית. למה? כי יש מחלוקת בגמרא, האם מה שהיה בלילה, שאמרו לעם ישראל, קום וצאו, האם הקום וצאו הזה, זה גאולה או לא גאולה? כי בפועל הם לא יצאו. אז נקרא יציאה או לא נקרא יציאה? בגמרא זה מחלוקת. גם בפועל זה רשות לצאת, אבל עדיין לא יצאו. אז אם בלילה אנחנו קוראים לעם ישראל בנים, ביום צריך להיות מדרגה יותר גבוהה. אנחנו נגידים בנים והבנים, מה יש לך בנים? אז ביום אנחנו לא מזכירים את הבנים, אנחנו מזכירים משהו אחר. מזכירים את האהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו, והלשון היא
הזאת שיבחו אהובים, ועולמו להם נתנו ידידים, זמירות, שירות ושמחות וכו'. הביטוי של עם ישראל זה אהובים וידידים. מה ההבדל בין אהובים לבין בנים? אהובים וידידים לבין בנים. בנים זה גם אהובים, נכון? הגמרא אומרת, יש אצל בנים שתי מדרגות. כיוון שהגיע הבן שלך בגובה הכתפיים שלך, הוא כבר קורא לו לא בני, אלא קורא לו אחי. כתוב, יעקב אומר לבניו, לאחיו. כן, הכוונה לבנים שלו, קורא להם אחיו. מה אחיו? הם אחיו, הם בנים של יעקב. נכון, הבנים שלו כבר גדלו, זה כבר כמו חברים. כן, קורא להם אחיו. אז המדרגה הזאת של ידידים ואהובים, מדרגה הרבה יותר גבוהה של בנים. זה בנים שהם כבר ידידים, הם כבר... יש מצב שבו הקדוש ברוך הוא מתייחס אלינו ברמה הזאת, וזה ההבדל בין גאולת הלילה לגאולת היום. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכנו, כולנו, להרגיש את האהבה של הקדוש ברוך הוא, כל הזמן. כמו שדוד המלך היה אומר, אם לא שיביתי ודוממתי נפשי, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. להרגיש תמיד את, את החום, את החיבוק, את הביטחון, את, את האהבה, את האמונה. להרגיש תמיד כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו כגמול, כמו, כמו שלכן אב על בנים, כמו כאשר יישא אומן את היונק. מהמקום הזה, זוכים לעוצמה גדולה ולביטחון גדול ולעשייה גדולה, כמו דוד המלך. חזקו ואימצו. מחר אחרונה.